שאול גולדשטיין, מנכ"ל נוגה ניהול מערכת החשמל בישראל, אומר היום בכנס בסתרות, כי אחרי 72 שעות בלי חשמל בישראל אי אפשר יהיה לגור כאן. הוא גם אומר שנסראללה יכול בקלות להפיל כאן את רשת החשמל. הנה בואו נשמע. נגיד פגעת לי במשק החשמל, ויש לי הפסקת חשמל באזור או בארץ, לא משנה, למשך שעה, 3, 12, 24, 48, 72 ואילך. מה קורה לישראל? הקו התחתון הוא שנכון להיום, שאחרי 72 שעות, למעשה אי אפשר לגור פה. אי אפשר לגור בישראל. ואתה מסתכל, אתה בודק אחד אחד, את הסיבים האופטיים, אתה בודק את הנמלים, ואתה בודק את כל התשתיות שלנו, ולא רוצה לי להיכנס לדברים שבאמת מסווגים, אנחנו במצב לא טוב, אנחנו לא מתכוננים למלחמה אמיתית, אנחנו חיים בעולם פנטזיונרי בעיניי. דוד אזולאי, ראש מועצת מטולה, שלום לך. שלום, עצוב לשמוע את זה, מאוד עצוב. אם אחרי 8.5 חודשים מנכ״ל נוגה לא יודע להגיד, התכוננו, הכנו, אנחנו מוכנים, ישים את המפתחות וילך הביתה, כנראה שהוא לא עושה את תפקידו כמו שצריך. זה עצוב לשמוע את זה. כן, בוא ספר לי קצת מה עובר עליכם בשבועות האחרונים, בחודשים האחרונים, מה שלום התושבים שלך? אז קודם כל אנחנו נמצאים במלחמה של צד אחד, שרק הצד השני נלחם. אנחנו לצערי הרב תמיד מכילים ותמיד נותנים לצד השני לעשות ולקבוע את גובה הלהבות. ראינו רק בשלושה ימים האחרונים את הסיפור של הם היו בחג, אנחנו מאוד התחשבנו בהם, לא תקפנו אותם. זה בדיוק כמו שהם לא תקפו אותנו ביום העצמאות, בשבועות, בפסח. בסוכות בשביעי לאוקטובר, הם ממש מתחשבים בנו, וגם אנחנו מתחשבים בנו, בהם, וזה עצוב מאוד. אנחנו נמצאים פה בלחימה, רק אתמול במטולה, שלושה כתבאמים, שלושה טילי נוטט. אנחנו כל הזמן נמצאים במלחמה, לצערי, שצד אחד מכתיב וקובע מהן גובה להבות של המלחמה הזו. אנחנו צריכים להתעורר. אנחנו רואים פעם אחר פעם את מקבלי ההחלטות שלנו. אנחנו רואים את כל אלו שאמורים לפעול בצורה מקצועית. הנה, ראינו את מנכ״ל נוגה עכשיו, וראינו עוד גורמים אחרים. באמירות, אנחנו טובים. צריך להתחיל לפעול. אני מניחה גם, דוד, שאתה כראש עיר מוטרד כשאתה שומע את הדברים האלה, כשאתה מבין שהתושבים שלך לא יוכלו להתקיים ללא חשמל אחרי 72 שעות, הדברים האלה מאוד מטרידים. בהחלט, אני מוטרד לא מהיום, אני מוטרד כבר 8.5 חודשים שאנחנו לא עושים כלום. אנחנו רדומים בכל התחומים, גם בתחום המדיני, גם בתחום המבצעי, גם בסיפור של החטופים, מלחמה בדרום, במלחמה בצפון, בחברה הישראלית שיש נשואה לצערי הרב מכל הכיוונים, אני לא פה נוקב מי כן מי לא, בזירה הבינלאומית אנחנו נמצאים לא במצב טוב, וגם עכשיו אנחנו רדומים גם בסיפור של הפסקות החשמל, וגם בסוף אנחנו לא פועלים, לא משיבים לעצמנו את העצמאות שאנחנו חייבים להשיב אותה. מדינת ישראל צריכה להבין שהיא המדינה החזקה במזרח התיכון. לא נסראללה, לא חמאס, לא המצרים ולא שום מדינה אחרת סביבנו. וצריך להתחיל לפעול. ראש ממשלת ישראל צריך להתעורר ולהתחיל לפעול, לתת הנחיות ולהתחיל לפעול. אני לא מבין מה קורה פה במדינה הזאת. אנחנו לא מצליחים להתקדם. את שואלת אותי מהם התושבים שלי, מיסוד המעלה עד יישובי הערבה, מפוזרים כמעט בכל עיר בארץ יש תושבי מטולה. זה פשוט לא אמיתי, זה לא הגיוני, שמדינת ישראל ויתרה את השטח, הקימה רצועת ביטחון בתוך שטחה של מדינת ישראל, במקום להקים אותה בצד הצפוני, לא פוגעת בתשתיות של הלבנונים. Okay. הכפרים הלבנונים עומדים. אצלנו הכל צהוב משריפות, צהוב ושחור. Okay. בצד השני אנחנו רואים 80% ירוק. אין שריפות, לא קורה כלום בצד השני. כן, והמדינה שלנו עדיין שותקת. כן, כמו שאתה אומר, המדינה חייבת להתעורר. דוד אזולאי, ראש מועצת מטולה, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה. תודה. שנחזור כבר לימים שפויים ושנחזור הביתה בביטחון. הגיע הזמן צפון שראש ממשלת ישראל יתעורר. הוא יורה לצהל להתחיל לפעול בצפון. תודה רבה, תודה.